טוב לכם. אנחנו כאן עם עוד תוכנית של ציוצי ערב, יום ראשון, יום ארוך, ואיזו דרמה צפויה לנו, אני מניח, כשתחזור ועדת הכספים בתשע. אז אנחנו מתחילים עם עוד תוכנית של ציוצי ערב, שתסכם לכם את כל מה שקורה ברשתות החברתיות ביום הזה. נתחיל עם התייחסות של הפוליטיקאים שלנו לגילויי האלימות אמש בהפגנה ליד מעון ראש הממשלה בבלפור. השר יועז הנדל צייץ את הדברים הבאים. הנה. אלימות משטרתית צריך לחקור, אבל אי אפשר להפוך את המשטרה לשק חבטות על פי הפוזיציה הפוליטית. לא כשמדובר בחקירות נתניהו, ולא בהפגנות בלפור. תפקידם לקיים את החלטות בית משפט בכל מצב, כשהמפגינים חרדים, ערבים, ימין או שמאל, ככה זה. הגישה הפוסט-ממלכתית מסוכנת, ולא משנה מאיזה כיוון היא באה. האמת של העניין הזה אני ממש מסכים, הכל נהיה פה פוסט-ממלכתי כזה. ודי מטריד. גם השר אלון שוסטר מכחול לבן התייחס לאימות שהיה אמש בין סגן ניצב ניסו גואטה, שאגב נחקר במחש ושוחרר בתנאים מקבילים, למשל 24 שעות הוא לא יכול להתקרב לתחנת משטרה. אז שוסטר כותב, שוטר לא מרים יד כך סתם על אזרח, אני מצפה ממחש לבדוק את חומרת האלימות שהפעיל קצין המשטרה אמש כלפי מפגינים ולהסיק את המסקנות בהתאם. כחול לבן התעקשה על זכות הפגנה גם בתקופת הקורונה, ולא נאפשר דיכוי אלים של מפגינים. תפקיד המשטרה לאפשר לציבור הריבון להביע את דעתו במרחב הציבורי. אבל לא זו בלבד. הנה איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, מן האופוזיציה, מתח ביקורת, חריפה אפילו, על התנהלותו של אותו ניסו גואטה וצייץ. כל דקה שעוברת, בסגן ניצב ניסו גואטה עדיין שוטר, הוא דקה שבה הילדים שלכם פחות בטוחים. צריך להפנים, אומר עודה, המפגין הצעיר שהותקף יושב בבית המשפט בזמן שניסו האלים יחזור היום לעבודה כרגיל. אז צריך לומר, הוא לא חזר לעבודה כרגיל, הוא נחקר במחש, לא שאני מגן עליו חלילה, אבל לא נראה לי שזה מאורע נעים עבורו, והוא גם הורחק ל-24 שעות מכל תחנת משטרה, בוודאי התחנה שבה הוא משרת. מרחב שלם, נדמה לי, זה המקום. תחנת שלם, זו התחנה שהוא מפקדה, ככל שהמידע שבידי נכון. אז לא בדיוק חזר לעבודה כרגיל. חברו של עודה לשיח, חבר הכנסת אחמד טיבי, העלה תמונת ארכיון לרשת וכתב כך. לזכותו המפוקפקת של ניסו גואטה, עומד את העניין שהוא לא מבדיל בין יהודים לערבים. גם העיתונאי רג'אי חטיב, נציג הטלוויזיה הירדנית, הרגיש את נחת זרועו של הקצין לפני כשנתיים בבאב אל עמוד. כן, והנה התמונה שראיתם ברקע, התמונה שאלה אחמד טיבי מאותה מאורה, הוא גם זכור מהסדרה מחוז ירושלים, שהוקרנה בכאן וירדה מסיבות אחרות לגמרי, אבל כן. טוב, הנה עוד סערה, שהפעם המשטרה תגיב לה, תכף תראו. שר הביטחון לשעבר, חבר הכנסת משה בוגי יעלון, משך אליו לא מעט אש היום בטוויטר, בכמה הזדמנויות שונות. הראשונה שבהן הגיעה לאחר שפרסם את הציוץ הבא. ממליץ למפקדי ושוטרי מחוז ירושלים במשטרת ישראל לקרוא את ספרו של יגאל אילם ממלא הפקודות, ובכך אגב, הוא השווה אותם בעצם לנאצי. התגובות לציוץ הזה של יעלון לא יחרו לבוא. שר הבריאות יולי יואל אדלשטיין כתב בתגובה בטוויטר, בוגי, גם לשנאה ולציניות יש גבול, חזור בך מהשוואתך החצופה והמקוממת. גם חברת הכנסת אילת שקד מימינה התייחסה לציוץ של יעלון וכתבה, מה יהיה עם הצורך של הגנרלים משמאל ללכת למחוזות השואה בכל פעם מחדש? תעשו גוגל על יגאל אילם, זה ספר שמשווה בין ראשי היישוב לבין הנאצים, משהו כאן שהיה מאוד מאוד קיצוני בעת ההיא. בחלוף כמה שעות שוב פרסם יעלון ציוץ שלו במחלוקת, וכך כתב. טוב תעשה משטרת ישראל אם תפסיק לשמש כזרוע פוליטית של השר אוחנה ושולחו הנאשם נתניהו. מעצרי שווא סיטונאיים והפעלת אלימות שלוחת רסן ובניגוד לחוק הם בגדר פקודות שדגל שחור מתנוסס מעליהן. כן. שר לביטחון הפנים אמיר אוחנה שלף בתגובה פוסט-ארכיוני שבו שיבח יעלון את המשטרה והוסיף, וכל זה שבועיים אחרי מה שכתבת כאן? כן, וזה הפוסט. אז לא יודע באיזו הפגנה אתה נמצא, לא זוכר על מה אתה מדבר, ההידרדרות הקוגניטיבית שלך מחמירת לב. זהו, הם למדו מטראמפ על ביידן, סליפי ג'ו, וזה שהוא לא קוגניטיבי והוא לא איתנו, אז הוא עכשיו יורד ככה על, תראו, על בוגי. הכל מיובה, שום דבר לא מקורי. חבר הכנסת שלמה קרעי, דוקטור שלמה קרעי מהליכוד, צייץ בתגובה את הדברים הבאים. ב
בוגי איבד את זה כבר מזמן. שנאתו לנתניהו העבירה אותו על דעתו באופן סופי. מסית. יחד עם זאת, הקו שלי בנוגע למשילות ולמעמדם של נבחרי הציבור ברור, אין רשות לדוברות המשטרה להתנצח עם חק. השר הממונה מתבטא היטב. לצערי, איבדנו את הבלמים ביחס הנכון בפקידות מקצועית לנבחרי ציבור. אגב, זה מאוד מעניין, המשטרה התנצחה עם השר לשעבר, כן, יעלון. ובזה קרי, אגב, שומר על אחידות, מכיוון שגם כשיוראי להב הרצנו מיש עתיד, הוא קו על ידי המשטרה, הוא יצא נגד המשטרה בהקשר הזה. אז בעניין הזה אין קואליציה ואין אופוזיציה מבחינתו של קרי. הנה אחרי עכשיו, חבר הכנסת דן רול, מיש עתיד תלם, התייחס היום לנושא בדיקות הקורונה. והוא מתייחס בעיקר לבדיקות הקורונה לטסים לחו"ל. בעקבות פנייתי בוועדה, משרד הבריאות מעדכן שהבוקר יצא קול קורא למעבדות פרטיות לבצע בדיקות קורונה לטסים לחו"ל במקום בתי החולים עליהן הוטל הנושא. זה עניין הכרחי לפתיחת השמיים. עדכון עוד 14 ימים. זה באמת הזוי שלא פתחו את זה, אפרופו כלכלה וכאלה. איך לא פתחו את זה מראש? אתם יודעים כמה רופאים פרטיים וקליניקות פרטיות יש שעושים בדיקות קורונה אמיתיות, לא פייק. יש. טוב, מי שעוד עלתה לכותרות בסוף השבוע הייתה השרה גילה גמליאל מהליכוד, שהתארחה ביום שישי בתוכנית אופירה וברקו בקשת 12. היום צייצה גמליאל את הגרסה שלה למה שקרה בריאיון. לאורך כל הריאיון בשישי האחרון הפניתי את הדרישה לאישור התקציב לבני גנץ, וקראתי לו למנוע בחירות הרסניות. אז תדאג להם, תדאג להם לתקציב מדינה. זה המשפט המלא שאמרתי, בניגוד למניפולציות שהופצו ברשת. עלינו לאשר תקציב במהרה מתוך דאגה עמוקה למצבם הכלכלי והבריאותי של אזרחי ישראל. תראו, בגלל עניין של זכויות, אנחנו לא יכולים להראות לכם את הקטע. אבל תלכו לקטע ותראו שהיא פשוט טועה. מכיוון שזה לא משנה למה היא התכוונה, זה משנה מה יצא. אמר ברקוביץ' שלאנשים אין מה לאכול, ואין לחם או משהו בסגנון הזה. והיא אמרה לו, אז תדאג להם. זה שהתכוונה לגנץ והתקציב, יכול להיות. אבל זה מה שיצא. ואגב, אצל מי קראתי היום? טוב, אני מבטיח להיזכר ואני אתן לו קרדיט. כתב בטוויטר שבליכוד מאוד לא אוהבים... יוסי דוידוב, נדמה לי, מגלי ישראל. הוא כתב שבליכוד, ומקורים לראש הממשלה, מאוד לא אוהבים ששרי ליכוד מתראיינים אצל אופירה וברקו. טוב, מיקי לוי. גם הבוקר לא התקיימה ישיבת ממשלה, זה מה שהוא מצייץ, הנה, חבר הכנסת מיקי לוי. ישיבת ממשלה בגלל המשבר בין הליכוד ובין כחול לבן, וחבר הכנסת לוי מיש עתיד תלם כתב בתגובה לידיעה הזאת שאין ישיבת ממשלה, דמיינו שברגע הכי עמוס בעבודה שלכם, כשהחברה במשבר הכי גדול שידעה, לא הייתם מגיעים לעבודה שלכם פעם אחר פעם. כמה זמן היה לוקח עד שהבוס היה מפטר אתכם? טוב, השאלה, איך הציבור מפטר פה אנשים? טוב, שלום לך, גברת השופטת בדימוס, סביונה רוטלוי, שלום לך. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך. תראי, אנחנו רוצים לעסוק איתך בנושא האונס הקבוצתי באילת. קודם כל, אני אעדכן שלפי פרסומים, גם של כתבים בטוויטר וגם של גורמים אחרים, המנהלת הבחירה במלון נעצרה בחשד למניעת פשע. וזו ההתפתחות האחרונה בחקירה, אבל אנחנו רוצים לדבר איתך על הסוגיה הכללית שמדברת על כך שבתי המשפט לא גוזרים, וזה קורה לעתים קרובות על נאשמים באונס, את העונשים המרבים הקבועים בחוק. ראשית, האם אני מדייק במה שאני אומר, ואם כן, אז למה זה קורה? למה לא מנצלים את כל מה שהחוק מתיר? לדעתי אתה די מדייק. יש לכך סיבות מגוונות, אני חושבת שקודם כל, אם מדברים על בית הלל ובית שמאי, אז השופטים הם בית הלל, לכל דבר ועניין כמעט. אז זו תשובה כללית. תשובה יותר מדויקת וספציפית לנושא, הוא שלפני שנים אחדות תקנו את חוק העונשין, מאחר שהכירו במציאות שבה על אותה עבירה עם נשמים דומים, כי אין זהות מוחלטת, יש עונשים שונים, וזה תלוי מאוד בהרכב השופטים. אז היו כאלה שהציעו להעביר את כל הפסיקות למחשב, ואחר כך להוציא מהמחשב ולראות מה יוצא ולתת. אבל אנחנו בישראל, כמובן
הפתרון הזה הוא לא פתרון אפשרי, גם לא נכון לפי דעתי, משום שתמיד יש, קודם כל צריך להשאיר שיקול דעת לשופטים. והנחה אחרת בשביל מה אתה צריך שופט, באמת תשים מחשב. אבל אני חושבת שכששינו את החוק, עשו טעות שאנחנו משלמים עכשיו באמת בהנמחה של האנשה, שהיא לא מגיעה בכלל בדרך כלל הרף העליון של האנשה. והרי יש מקרים שבהם כן צריך לנקוט ברף העליון. אנחנו בהבדל ממשיטות אחרות, כמו השיטה האמריקאית, שבה יש איזה, בעיקר בשיטה הפדרלית, אז יש מין לוח של, מין טבלה של עבירות, ואז בצורה מאוד סכמטית קובעים שאם זאת עבירה כזאת, העונש המקסימלי הוא כזה, ואם הנסיבות הם כאלה. בקיצור, יש איזושהי טבלה, והשופט אין לו בכלל שיקול דעת. וזה יוצר עיוותים מצד אחר, מאחר שעל עבירה, נגיד מישהו קיבל מסר על תנאי, איזושהי עבירה ראשונה, ואחר כך הוא עובר עבירה דומה. אני רוצה להבין, כיוון שיש כאן סקאלה, שהשופטים יכולים לשייט עליה, אז אולי הכנסת צריכה לחוקק חוק שאין להם משחק, אין להם שיקול דעת. אין סקאלה, יש הבנייה של שיקול הדעת. עכשיו, יש משהו שנקרא כאילו עונש ממוצע. אז מה שקורה היום, ובמיוחד אני טוענת שזה בגלל הסדרי התיאור המרובים שעושה הפרקליטות וגם המשטרה, מה שקורה היום, בהסדרי תיאור, אתה תמיד, בעצם מבחינת הקורבן, זה תמיד עונש יותר נמוך ממה שאתה מצפה לו. אז מה שקורה היום, ככל שיש יותר הסדרי תיאור, הרף יורד למטה. ואז כשזה מגיע לבית משפט, קשה מאוד לברור בין בין המקרים ולהגיד במה כל מקרה שונה מהמקרה השני. ואז כתוצאה מזה, לדעתי, נגרם עיוות מאוד גדול מבחינת הכוונה של המחוקק. כי בישראל, בשונה ממקומות אחרים, אין עונש מינימום, אלא יש תמיד את המקסימום. זה מתחיל מאפס. יש מעט מאוד נושא חובה, כמו על רצח מה... אז מה צריך לעשות? יש מצר עולם. לחוקק עונש מינימום גם? יכול להיות שכן. אני חושבת שהיה צריך מבחינת שיקול הדעת לעשות הבחנות יותר מדויקות, ושלא יאפשרו למשל כמו במקרה של קראתי בשבוע שעבר על אותו ביטי או... כן, אביה של הזמרת. כן, שהשופט כותב, יש הרי התחשבות בנסיבות גם של העבריין. אבל במקרה של, אני חושבת ששם היו ארבע קטינות, שהוא הדיח אותם למעשים, זאת אומרת, עשה כל מיני מעשים ברשת, באמת פסולים, ומי יודע מה הנזקים הנפשיים שיהיו לילדות אלה. אז השופט משום מה מאוד מרחם על... על אותו ביטי ונותן לו... הצלחת להבין שירות. אגב, למה הוא מרחם? לא, למה? אני לא הצלח... אני, האמת שקראתי, כן. ולא הצלחתי להבין. מכיוון שאני לא יושבת כערכה, תראו עליו. כי... אז אני... לא, ברור, אז תראו למשל, זה, אבל... מה זה גורם לאנשים לחשוב? הרי, לצערי, אנחנו רואים את זה גם בהתבהמות ברשתות החברתיות, נכון שללא אותם נכון. מעשים, אבל למשל אנשים אומרים, אז אני אלך, אז אני אשב ככה, ויש גם כאלה שיצאו נגד מערכת אכיפת החוק בהקשרים האלה. אנשים פרטיים, אני חלילה לא מדבר על ההנהגה. כן, ואנשים כן. פרטיים יצעקו את זעקתם. הרי הוויכוח היום, אני שומע שאנשים מדברים על מהי אמת, כן? גם זה, כן. למרות שיש ראיות. וזה גורם, אני זורק את זעקת הנורמטיביים, ככל שאני כזה, את יודעת. כאילו אנחנו... אני בהחלט מצדיקה את זעקתך. של הנורמטיביים, קשה קצת היום להתמצא בעולם המופרע הזה שאנחנו חיים בו, אבל אני בהחלט חושבת וקודם כל, אם אתה מדבר על אמת, אין אמת מוחלטת הרי. ברור. אבל ברגע שבית משפט קבע בהכרעת דין את ביצוע העבירה, ועוברים לשלב גזירת הדין, אז בגזירת הדין יש נסיבות גם של העבריין,
גם כמובן נסיבות של הקורבן במידה שנגיד יודעים עליו או שמעו את עדותו והתרשמו, ויש כמובן נסיבות של העבירה עצמה. אז אני חושבת שבמקרה הזה למשל הייתה הטעיה מאוד גדולה לטובת נסיבות של העבריין. טוב, איך קמנו לצערי, זה כל הזמן שיש לנו כרגע, אבל אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, אני בטוח שככה נתנו כמה נקודות למחשבה. זה באמת יכול להיות התחלה של דיון. תודה רבה לך, סביונה רוטלוי, תודה. טוב, ממשיכים עכשיו הלאה אל השריפות ביישובי עוטף עזה, וחיים ילין מצטרף אלינו מתוך כבאית בעת הניסיונות. כן, כן, חיים ילין, אנחנו מכירים היטב שנים ארוכות. חיים, שלום. שלום וברכה. אז תשמע, קודם כל תאר לנו, יהיה לרגע כתבנו, ספר לנו מה קורה סביבך. לא, האמת מה שקרה שיצאתי לריצה, כי אתמול לא יכולתי לרוץ כי הייתי תורן שריפות. ותוך כדי הריצה, בעצם אני מתחיל לראות בלון שנוחת ומתחיל להדליק את היער. הקפצתי את כל הכוחות, אז עכשיו אני עם הכוחות, עוזר להם פה. זהו, אז ריצה נגמרה בעצם בכיבוי שריפות. תגיד, קודם כל תן לנו את החוויה האישית מעבר לתיאור הזה שלך. איך זה עובר עליכם? זה היה שקט, ואז לפני שבועיים זה התחיל? מצאו פטנט? כן, לפני שבועיים זה התחיל, ואני חייב להגיד לך, זר לא יכול להבין איך אנחנו נושמים. באמת אני אומר לכם את זה, בפי הרצינות. עזבו עכשיו את הקלישאות, כן רקטה, לא רקטה, כן בלון, לא בלון. אי אפשר לנשום בכלל בקיבוץ בערי ובכל הקיבוצים ובמושבים סביב השריפות האלה. ופעם אמרתי בבדיחה שזאת סוג של מדורה עם יחסי ציבור, כמו שאומרים על הקורונה, אז זה לא, סלחו לי, זה טרור לכל דבר. וזה כבר שבועיים, זה משולב עם רקטות. ומדינת ישראל, ממשלת ישראל, ממשיכה באותה שיטה, באותה שיטה שלא מובילה לכלום, היא גם לא תוביל לכלום. מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? כי עכשיו יבוא הקטר, ייתן את הכסף ונמשיך הלאה, נכון? כן, אני כבר אומר את זה כבר שנים. אין מנוס. מה שבנימין נתניהו והקבינט הביטחוני לא עשו אחרי צוק איתן, כאשר הם היו מוחלשים, והיה צריך לקוט בהם, ואז להגיע להסדרה, אנחנו נצטרך לעבור אותה ויה דולורוזה, אנחנו נצטרך בסופו של דבר לתת להם פטיש בראש, ואז להגיע להסדרה. כי אם לא, אנחנו נחיה ככה בהסלמות, בשריפות וברקטות, שיגור רקטות, ניסיונות חדירה. החיילים שלנו שמגנים עלינו הם הגיבורים, אבל גם האזרחים שממשיכים לחיות פה ולגדל פה ילדים, הם לא פחות גיבורים מכולם. ויש לנו רק חולשה, שהיא החולשה של הממשלה שלא יודעת לאן היא רוצה לקחת. ושים לב, חמישה ראשי ביטחון, ראש ממשלה אחד, 15 ביטחון עברנו, המדיניות לא השתנתה. אני מקבל שצריך להגיע להסדרה, אבל הדרך, הטקטיקה להגיע לשם, היא לא עוברת דרך זה שהקטרים מעבירים כסף או יותר כסף. היא צריכה לעבור דרך לחימה נגד הטרור, טיפול הטרור, ובסופו של דבר להגיע להסדרה. תראה, קודם כל אני מתבשר שהערב בשעה 8:30 ראש הממשלה בנימין נתניהו יקיים מסיבת עיתונאים. זו הודעה שלשכת ראש הממשלה מוציאה עכשיו, ותרשה לי להניח בזהירות, אני אמחק איזשהו חיוך ציני מתחת השפם, ולומר שזה לא ידון בנעשה בעזה, נכון? או בעוטף עזה. יש סיכוי גדול מאוד שזה לא מעניין אף אחד בשלב זה. ממש זה לא מעניין לא את הממשלה ובטח לא את הקבינט, כאשר ידוע שמחר ב-12 בלילה ייתכן שאנחנו הולכים לבחירות שוב. ולעולם לא נלך לבחירות על טרור. כולם גיבורים, אתה יודע, מגיעים לפה כל השרים, מגיעים לפה ראשי ממשלה, ראש ממשלה אחד ב-12 שנים, שרי ביטחון והקבינט, וכולם מבטיחים ומבטיחים ומאיימים על החמאס, והם פשוט כבר עושים צחוק מעצמנו. מעבר לזה שהממשלה עושה גם צחוק מאותם אזרחים ותושבים שגרים פה. ואני לא אומר את זה בשביל הקנית, אני הייתי רוצה לברך את הממשלה על עבודתה הנאמנה, בעצם שמירת האזור ושמירת האזרחים, אבל אין לי מילה טובה להגיד על הדבר הזה שנמשך כבר 20 שנה. תחזרת מהרמטכ"ל למשל? או משר הביטחון? איך? ציפית מהרמטכ"ל ושר הביטחון האלה למשהו אחר? לא, אני לא מצפה בכלל מהצבא. צבא בעצם מבצע מדיניות. מי שקובע את המדיניות זה ראש הממשלה יחד עם הקבינט הביטחוני. על צה"ל יכול להניח מה שהוא רוצה, בסופו של דבר
הם מבצעים מדיניות, נקודה. לכן החיילים המסכנים שמצלמים אותם, יורים על הבלונים, הם לא בעצמם עושים את הדברים האלה. הם מקבלים את הוראות מלמעלה, וכשחייל או טנקיסט יורה שלושה פגזים, זה סימן שהממשלה מאותתת לחמאס, אנחנו לא רוצים להמשיך בדבר הזה. במקום לתת להם פטיש בראש ולהגיד להם, אתם רוצים הסדרה בדרך שלנו, לא בדרך שלכם. אם אתה במקומה, מה אתה עושה? פטיש בראש? אני אמרתי, אין לנו ברירה להיכנס למבצע. אין ספק שאנחנו חייבים להגיע לשם, לסיכולים ממוקדים. יהיה קשה, אנחנו נחרוק שיניים. יהיה לנו מאוד קשה לאזרחים ולתושבים פה. יהיה מאוד קשה לחיילים ולצהר, אבל בסופו של דבר נגיע להסדרה. הסדרה כאשר אנחנו מכתיבים אותה, ולא עם כמות הכסף שקטר צריכים להביא להם. חיים ילין, תודה רבה. שמור על עצמך שם. בין הקבאיות והשריפות. ושלום ליועץ התקשורת ולשעבר דובר צה"ל, אבי בניהו. שלום, אבי. שלום, ערב טוב. אני באתי לדבר איתך על נושא אחד, והנה זה מתחבר בול. נתניהו מכנס ב8:30 מסיבת עיתונאים, ונכון שאנחנו יכולים לשער ביחד שהוא לא ידבר לא על הקורונה ולא על עזה. אני מניח שהוא ידבר קצת על הקורונה אולי, כי הקורונה תמיד זה להקת חימום לא רע, ואני מניח שהוא ידבר על הפוליטיקה, או שהוא יגיד שהוא הולך להסכם ומונע בחירות נוספות, או שהוא הולך לפוצץ את העסק. אנחנו לא יודעים מה עבר עליו בשישי שבת בבלפור, זה תמיד סוד גדול, ומה החליטה מועצת השבט, אבל יכול להיות שהוא מחליט שהוא רוצה ללכת לבחירות, וזה העיתוי הכי טוב שיש לו, כי בקרוב אנחנו נכנסים לחורף, ובחורף הקורונה יכולה להשתולל, והאבטלה יכולה לגעות עוד יותר, והכאוס יכול להיות גדול, וההפגנות יכולות להתעצם, ואנשים שיש להם הרבה מה להפסיד, אין להם מה להפסיד, ולכן יכול להיות שהוא החליט שאם יש כבר בחירות, והממשלה הזאת לא תוציא את ימיה, אז עדיף לו לעשות את זה עכשיו. הייתי אומר שהוא קצת מוטרד משני, משני דברים. הוא okay. מוטרד משלושה דברים. אחד, מזה שכחול לבן לא ממצמצים. הוא אומר, מה החבר'ה האלה עם 9 מנדטים יודעים שאני לא יודע? למה הם לא נכנעים ולמה הם לא מסכימים לדרישות שלי בנושא המינויים? בעיקר, מה פה הולך, עם מי הם סגרו ומאיפה הביטחון העצמי הגדול הזה? שתיים, הוא לא מצליח לגייס 2-3 עריקים כדי להגיע ל-61. הדבר השלישי, בדרך כלל, אתה יודע איך אתה נכנס למערכת בחירות, ובגדול גם איך אתה יוצא ממנה. בפעם הזאת, אני חושב שבנימין נתניהו לוקח חימור גדול, הוא נכנס למערכת בחירות, המשפט שלו מתקרב, הקורונה משפיעה, הרבה מאוד ליכודניקים אומרים, שמע, חתמת הסכם, תקיים, זה מילה של כבוד. לא מקבלים את ההתנהלות הזאת, והוא לא יודע איך הוא יצא מזה, הוא יכול בהחלט לצאת מהאירוע הזה, לא ראש ממשלה. אבי, אני שומע שעמית סגל עושה בטוויטר שלו הבחנה בין העובדה שזה יצא מדוברות משרד ראש הממשלה, כלומר הלשכה ולא הדוברות הפוליטית. אתה מייחס לזה חשיבות? אני לא יודע. אני לא מתאר לעצמי שזה משהו מדיני או משהו אחר. אני כן שומע מכל מיני כיוונים שיכול להיות שבתקופה הקרובה פומפאו מגיע מחר, ואני מניח שאף אחד לא יגנוב לו שום כותרות פה. הוא מגיע לשיחות גם עם ראש הממשלה וגם עם שר החוץ, יפגש גם ודאי עם בני גנץ. יכול להיות שיש מדינה נוספת בדרך ליחסים, אבל אם אני לא מניח שבנימין נתניהו ירתום את העגלה לפני הסוסים, לכן אני שם את זה רגע בצד. אני לא רואה שום דבר אחר כרגע בתחום המדיני או הביטחוני. לי זה נראה משהו שיכול לסבוב סביב המאבק בקורונה, המתווה של גמזו. יכול להיות שהוא רוצה להציג את המתווה של גמזו כמתווה מטעמו, את הרמזור הזה. יכול להיות שיש גם קריאה של הרגע האחרון לבני גנץ להתעשת. יכול להיות שיש הליכה לבחירות. אינני יודע. ראש הממשלה הוא גם ראש הליכוד, גם שהוא ראש ממשלה. אי אפשר לפצל בין השניים, ואני ממש לא יודע. אז בוא נדבר לרגע על ההתנפלות הליכודית על גבי אשכנזי, ומן העבר השני, העובדה שאתמול אשכנזי במתח, גם הופעה אצל רינה מצליח וגם שני ציוצים שעוררו הרבה מאוד, אני מניח, בליכוד. האם אשכנזי מזהה חולשה אצל נתניהו? לא, תראה, נתניהו מאז ומתמיד חשש מגבי אשכנזי. עוד שהיה רמטכ"ל. אני לא יודע למה, יש לו חולשה בדרך כלל לרמטכ"לים. אני זוכר את זה עם איציק מרדכי, אני זוכר את זה עם מופז, אני זוכר את זה עם חלוץ, עם אמנון שחק, זיכרונו לברכה. עוד בקדנציה הראשונה הוא תמיד רואה ברמטכ"לים איזשהו איום. שגבי אשכנזי סיים את כל פרשיות הרפז וגמר את שלוש שנות סינון והיה אזרח חופשי ולא התכוון לפוליטיקה, ביבי חשב שהוא הולך לפוליטיקה וככה קיבלנו את חקירת הרפז האחרונה ב-2014 שמנע מגבי ללכת לשני מערכות בחירות שלא התכוון להתמודד בהן.
הוא נורא רצה את גבי אשכנזי בליכוד. הוא דיבר אחריו, הוא חיזר אחריו, הוא בעיקר רצה אותו בליכוד כדי שלא יהיה במקום אחר, כן? ואפילו הבטיח לו ערים וגבעות. אבל גבי אשכנזי החליט ללכת למשהו אחר. והוא מאתר אותו כאיש שיש לו פוטנציאל, ואיש שיכול לסכן את נתניהו בעתיד. ולכן הוא מטפל בו. עכשיו, גבי אשכנזי האשים אותו שהוא זה שפעל הכי הרבה כדי להיכנס לממשלה. כן. אחרי זה האשימו אותו בזה שהוא תרפד את הסיפוח. אני במקום גבי אשכנזי לוקח את ההערה הזאת ותולה אותה כאות כבוד על דש בגדי. גבי אשכנזי מחויב לביטחון המדינה, ליציבות האזורית, לעתיד עם הפלסטינאים, ולא למורשת בית אבא של נתניהו. ועכשיו הוא התחיל להאשים אותו עכשיו שהוא חותר תחת בני גנץ. וכשזה לא תפס, אז הוא התחיל להאשים את ניסן קורן שהוא הגורם המעכב. לא בוחלים שם בשיטות, הפייק ניוס חוגג, ואתמול באמת גבי אשכנזי ראה שני דברים. לדעתי, אני לא רוצה להיות הפרשן שלו, למרות שמכניסתי לשם. אני חושב שהוא אתמול הוכיח שאפשר להיות גם ממלכתי, אבל עם אגרוף של פלדה. גבי אשכנזי אתמול נתן לביבי נתניהו ציון מאוד מאוד נמוך על ניהול האירוע שהוא מידר את משרד החוץ ואת משרד הביטחון. והזכיר אפרופו העניין הזה את המידור של שר הביטחון והרמטכ"ל בצוללות, בפרשת מסל ובפתיחת מנהרות הכותל. זה מאוד מאוד הרגיז את נתניהו. זה דבר שגרר, שכאשר גבי אשכנזי מדבר אל ביבי נתניהו כדבר מנהל תיכון אל התלמיד בתעודת השליש, זה לא נעים. אבל זה מה שאמר גבי אשכנזי, אני מבין אותו לגמרי. הוא עומד בראש משרד החוץ. ומשרד החוץ זה המשרד שביבי נתניהו בשנים האחרונות סרץ אותו לחלוטין. ועקר ממנו כל תוכן לטובת הנאמנים האישיים שלו. המוסד ובן שבת. בן שבת זה מינוי פוליטי. וראש המוסד, תזכור שהיה צריך להיות בחור בשם נון ראש המוסד, נועם. והוא לא נהיה ראש המוסד, כי הוא לא הסכים להביע נאמנות אישית, אלא רק נאמנות לממלכה, לא למלך. כן. ולכן לקח בנימין נתניהו את כל יחסי החוץ של מדינת ישראל ואת רובם, והעביר אותם, וזה בלט עכשיו, ולגבי אשכנזי, יש אחריות למשרד החוץ, למעמד שלו ולהשפעה שלו, והוא בהחלט מתכוון לטפל בזה. אתה יודע, אשכנזי בהחלט אומר כל הזמן שהוא נאמן לאיך שבנויה כחול לבן. כלומר, הוא אומר, גנץ התחיל את זה וגנץ ימשיך את זה. השאלה, אבל אם מסתכלים על בחירות, הם לא הולכים עם הראש בקיר כשהם לא משנים את זה מבחינת היכולות של אשכנזי. תראה, בני גנץ, המפלגת כחול לבן היא מפלגה שלו כמו שיש עתידי של יאיר לפיד. הוא יזם אותה, הוא הגה אותה, הוא הקים אותה, הוא עמד בראשה. גבי, היה לו אפילו אולי אם תרצה, לא מתבייש להגיד את זה, יכול להיות שהיה לו טיפה יותר אומץ מגבי אשכנזי. והוא קפץ למים, איפה שגבי לא קפץ, והיה על גבי הרבה לחצים. כן. ואחרי זה שהוא קפץ, אז גבי אמר, הוא לא מוכן להצטרף עד שלא יוודא שיש מסה קריטית לאפשרות להחליף את נתניהו. ואז הצטרף בוגי, ואמרו לו, תצטרף, הוא אמר, לא, קודם כל שיבוא יאיר, ואז ביאיר, ואז הוא יצטרף. כן. אם אתה זוכר את מה שנקרא, נכון. הגרוש ללירה. ברגע האחרון זה קרה. הוא נגע ל-35 מנדטים, שחלק מהם הם באמת לזכותו של גבי אשכנזי. מעבר לעובדה שהוא איש שטח מעולה, והוא מביא, יכול להביא קהלים חדשים, וגם מתראיין יחסית לא רע. אבל כל עוד שבני גנץ יחליט שהוא עומד בראש כחול לבן, הוא יעמוד בראש כחול לבן, וגבי אשכנזי יהיה נאמן לו, או שלא יהיה. אבל... זה מעניין. כן, אני ככה חושב. או שיהיה נאמן לבני גנץ, הוא לא יחתור תחתיו, הוא לא יחליט לדיור. או שהוא ירגיש שאין התכנות. יש לגוש הזה כולו בכלל התכנות? אני שואל אם יש לגוש הזה בכלל, כשאנחנו רואים את הסקרים. אז נכון שאם אתה מחבר את יש עתיד ואת גנץ, הם מגיעים ל-29, כמו ה-29 של נתניהו. אבל מתקע לידינו, כן. אני אגיד לך. בסוף יש פה את חוק הכלים השלובים. אני חושב שחלק מהמנדטים של בנט, למשל, הם כחול לבן, של אנשים שכועסים על ביבי והלכו לבנט. Okay. אבל זה מגרש חנייה, זה לא הבייס שלו. Mm-hmm. ואני חושב שגם ליאיר לפיד יש מגרש חנייה שבנוי ממאוכזבי כחול לבן עבודה, בסדר? Mm-hmm. בסופו של דבר, אני עדיין חושב שכחול לבן היא החלופה, היא האלטרנטיבה לשלטון בנימין נתניהו, והיא עם הפקת לקחים, עם הפקת לקחים, עם תובנות, עם מלחמה מסוג אחר. הם הרגילו את נתניהו לממלכתיות, והוא מנצל את זה. כי נתניהו למעשה מוותר... או ויתר, או מוותר על השותפים הכי טובים שיכולים להיות לו, הם הרבה יותר טובים מבחינתו מליברמן או מבנט, הם עדיין תמינים פוליטית, הם לא הגיעו לרמת אמינות גבוהה בתחום המניפולציה הפוליטית, והשקר והרמייה הפוליטית, הם עדיין בפולים,
והם שותפים נהדרים, ומה שהוא עושה הוא משמיד אותם, הוא מנסה להשמיד אותם. ואני חושב שאם ראית אתמול בלילה גם את גבי אשכנזי וגם את בני גן, הם יודעים להיות מאוד מאוד לא נחמדים גם. גם אם עדיין מדברים בממלכתיות, יודעים להיות מאוד מאוד לא נחמדים, לא בהחלט מושיטים את הלחי השנייה. הייתי אומר שהם איבדו את התמימות. הייתי אומר שבהחלט ביבי נתניהו שלח את שני הרמטכ"לים האלה לטירונות מחודשת, אני איבדו את התמימות. יפה. אבי בניהו, תודה רבה. כן, אבי, תודה רבה. טוב, נותק. אבל סיימנו, באמת, כי אנחנו רוצים לעבור מפרק ציוצי הערב שלנו למהדורת החדשות, ערב טוב כנסת. נתראה מהצד השני של הכותל.